רפואה אולטימטיבית, מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. אתה שיש לך את הדוקטורט הנחשק בכירופרקטיקה, ועוסק ברפואה כל כך הרבה שנים, ומטפל בכל כך הרבה אנשים, מוכרים יותר ומוכרים פחות, אבל אנשים כאבים. ספר על המקום שלך כמי שמטפל ומרפא. האם אתה רופא? דוקטור לכירופרקטיקה שלמד בארצות הברית הוא רופא ראשוני, מה שנקרא primary health provider. הוא לא צריך לקבל הפניה מאף אחד. ההשכלה שלו היא כוללת בכל תחום הרפואה. יש לו יותר דגש על הצד הנורולוגי ועל הצד האורתופדי. הוא לא נותן מרשמים והוא לא מנתח. זה הדבר היחידי שמייחד אותו. מצד שני, יש לו הרבה כלים לתת מענה בריאותי בכל שטח הבריאות. זה לא משנה אם זה תופעה שהיא קרדיולוגית, וזה לא משנה אם זה תופעה שהיא גינקולוגית או פסיכולוגית או עמוד שדרתית. המוח שלנו ומערכת העצבים שלנו אחראים על כל מערכות גופנו. אם אתה יודע לטפל נכון דרך אותה מערכת עצבים שהיא המאסטר, היא הכולל, אתה יכול לתת מענה מדויק ללב, אתה יכול לתת מענה מדויק לבטן ולגב. ולכן דוקטור לכירופרקטיקה אמריקאי, שזה DC, Doctor of Chiropractic, הוא רופא ראשוני, וזה חשוב מאוד להבין את זה. באירופה לא לומדים את זה בצורה הזאת, זה קצת שונה, ובשאר המקומות בעולם זה כפוף לאיזשהו חוק אמריקאי. אבל זה תואר דוקטור רופא לאנשים. איזה יופי, וגם כל כך הרבה מכתבי תודה ועדויות תודה, שזה פשוט עובד ועוזר. רפואה אולטימטיבית שמתייחסת ב-360 מעלות אל מצבו של האדם, ועוזרת לו גם בצד הפסיכולוגי וגם בצד הרגשי, וגם ידעת לגעת וגם ידעת לטפל ולהקשיב ולפתור לאנשים את כאביהם. דוקטור יצחק דרימר, מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, תודה רבה. תודה רבה.